ויפה. למה 400 שקל? ותראי זה יפה. יש גם לילדות ב-40 שקל. פעם הבאה אני אביא לשם. תראי זה יפה. קניתי גם לנומה. מותג. וואי, יפה. הנה, עם תג. באמת, זה חדש. רגע, זה מתאמרון? הנה, כן, תראי זה יפה. וואי. לא מבין למה כאן. לא ראיתי לך את המנומה? כן, ראיתי. קניתי גם מנומה. קניתי 2 ב-120. אה, יפה. 2 ב-120? אני אקים 1 ב-400. עד שמאל, לא? באמת קנית פה? למה? למה נחת כזה? הנה, עד שמאל, נכון? הנה, זה מתאים לשירה. לא, למה אני קנתה בסכם כזה? זה שמאל, נכון שירה? מתאים לשירה. אה, זה מביא לשירה את המנומה. אבל לא הבאתי. טוב, פעם. לא, היא קנתה. על 400 שקל? לא מבין, באמת? זה מותה גם זה הכי זול שמצאנו. 2 ב-120. לא מבין. הנה, תשאלי אותו, אתמול עשיתי להם צריך לחד וידאו. מה, קנית את זה בתל אביב? לא, בתמנון, בראש פינה. אמרת לך, אני אקח את ראש פינה, יש דברים מלא זול. 60 שקל עליו. בתמנון, את יודעת כמה עולה הג'ינס? 40 שקל. באמת? הנה, מה ששירה לובשת. הג'ינסים הקצרים האלה? כן. 40 שקל. זה נראה לי עלה לי 100 או 120. אז בתמנון 40. גופיות 20 שקל. יאללה, אתם באים לעשות קידוש? אז קידוש, בואו לעשות קידוש, בואו.